איפה אנשים מאבדים את הכל? שהקדוש ברוך הוא נותן, האדם עושה, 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 ואז השם נותן אל האדם ניסיון. והניסיון הזה קשה באמונה, בלא משנה מה. ושם האדם נופל ומאבד את כל הטוב שהוא עשה. בסוף הוא גם עשה, וגם לא מקבל שכר, וגם לא כלום. אדם צריך להיות חזק עם אמונה, חזקה, למשוך את האמונה, וכמה שזה יותר קשה, סימן שזה לפני הסוף. עוד קצת חזק, עוד קצת חזק. ואז הקדוש ברוך הוא מושיע את ה... אין ניסיון שאין לו סוף, ואין בעיה שאין לה סוף. אדם צריך לדעת שלכל דבר יש סוף.